שלום לכולם, היום אני עושה משהו מאוד יפה, את האפקט הזה, שאפשר לעשות אותו רק בתוכנת פוטושופ CS6, ככה שאם אין לכם אז אתם לא יכולים לעשות את זה. אז לוחצים על הריבון המלאים הזה, ואז במקום נורמל צריך להיות על Fixed Size. אני עושה על 72-72, אבל אתם יכולים לעשות איך שבא לכם. קליק ואוקיי, ואז אני לוחץ על מעתיק שחור, ואז הולך ל-Edit, גריי 50. אז אני לוחץ על FX, לוחץ 200, 3, 40. הולך ל-Inner שלו, 30, 6, 18. אוקיי, עכשיו לסטיין, במקום שחור לבן. אוקיי, עכשיו 70. אם אני מעלים את זה, זה נראה אותו דבר, אז כאן אני עושה את זה נורמל. משנה את הזווית ל-90 מעלות, 55, 40. אוקיי, עכשיו יש לנו את זה ככה. עכשיו עם לחיצה על קונטרול, על הריבוע הזה, אני לוחץ על הלחצן השמאלי בעכבר, וזה מסומן. עכשיו אני הולך על Edit, עכשיו כאן, ואפשר להוריד את העין, ככה. אני גם לא צריך את הסימון הזה, אז אחר כך אני עושה עוד שכבה, הולך ל-Edit, פיל, גם 50% גריי, אני הולך על Pattern, אתם לוקחים את התבנית שעשיתם, הנה, אוקיי, ואז זה מה שמופיע, כדי שזה שהתמונה הזאת והזאת של מסי יתמזגו, אז אני אתמשו ונאמר אמן, מה שבר אומר, ואז אני לוחץ על ויביד וזהו. אז ככה זה אמור להיות. בסוף יכולה לעשות לאיזו תמונה שאתם רוצים לעשות את זה, אז אל תשכחו סאב, לייק ויאללה ביי.